וניל. החום זה שוקו, קראנו לו שוקו כי הוא בצבע שוקולד, חום כזה. הלבן זה וניל, קראנו לו וניל כי הוא לבן ומתוק כמו וניל. אני מאוד אוהבת לקרוא לו גרי כי הוא חמוד והוא ממש פחדן, אז הוא יכול לקפוץ, כדאי אז לשים את הידיים שלנו כשאנחנו מחזיקים אותו ממש קרוב לרצפה. מרגישים ורואים לפי השיניים, מרגישים שהוא רועד. שלום, זה הגר שלי וניל, אני אוהבת לקרוא לו גרי, הוא נורא חכם, הוא גם כמו נינג'ה, הוא כל הזמן מנסה לברוח, אתם רואים? הוא פשוט הדבר הכי מתוק בעולם. הם מסתדרים מצוין. מצוין. הם חברים מאוד טובים, כנראה שהם אחים, אבל לא עם אותו הגב כנראה. בקיצור, האוגרים האלה הם מסוג ננסי, כי הם מאוד קטנים, הם בגודל של הכף יד שלי ממש, והם רוסים. איך יודעים שהם רוסים? כי הבטן שהם לבנה כמו שלג. זה סוג זכר. יודעים כי יש לו פה נקודה, איפשהו נקודה אדומה. זה משחק שהכנו ואנחנו הולכים לראות איתכם ביחד אם הם אוהבים את זה. יאללה. הנה, עכשיו ראינו ששוקו ממש כאילו הכניס, ועכשיו נראה את וניל. וניל נכנס, ועכשיו בוא נראה אם כמה זמן ייקח לו לצאת, אם הוא אהב את זה, אם הוא נכנס לזה עוד פעם. הנה וניל יוצא, ונראה לי שזה כן כיף להם. אם הוא מגיע לכם לכתף, אתם צריכים פשוט להצמיד אותה, כי אז הוא יכול לברוח לכם מכל כיוון אפשרי, וזה לא טוב. תראו, עכשיו הוא טיפס לי כאן, אני חייבת להצמיד, כי אז הוא יכול לברוח לי מהשכי, וזה לא טוב. הם אוהבים ממש להיות נינג'ות, והנה וניל מאוד אוהב לברוח, והנה שוקו כבר נכנס לבית, והנה הוא יצא. רואים? וניל אוהב מכל מקום אפשרי לטפס ולצאת. קוראים לערוץ שלנו האוגרים החמודים. אני ממליצה לכם לעשות לייק.